בוא, נראה לך את החצר. החיוך היה ידידותי ומזמין, אבל הגיחוך של שאר החברים העביר בי צמרמורת. קוראים לי זיו. היום התחלתי את שנת הלימודים החדשה בבית ספר חדש. לא התרגשתי במיוחד. מתוקף עבודתו של אבי, אני רגיל לעבור בתי ספר. הפעם זה אמור להיות שונה. חזרנו לארץ ולתמיד, כך אני מקווה. יצאנו לחצר, משלחת של ממש. אני ויותם בראש, ואחרינו הסתרחו עוד מספר נערים. האמת שלא ממש הבנתי את הסיטואציה. חשבתי שאולי כולם מתלהבים מהילד החדש ורוצים להכיר אותי. הייתי נאיבי למדי. החצר האחורית של בית הספר. תרתי משמע. כאן התחיל הכל. שמענו שאתה מחוץ לארץ. עדיין הייתי תמים למול החיוך של יותם. שמחתי לספק לו את הסקרנות אודות חוץ לארץ עליה רק שמע. יותם בעט קלות באפר הארץ. חשבתי שזה מפני שהוא שוקל את המשך השיחה איתי. טעיתי. זו הייתה הפגנת כוח. שאר החברים הקיפו אותנו במעין חצי גורן. תראה, יותם תחב ידיו לכיסיו. יש לנו מנהג יפה. כל חבר כיתה חדש מזמין את החברים לערב היכרות. זה יכול להיות מסעדה, מפגש ביתי עם כיבוד, איך שמתאים לך. לא אכזבתי. בטח, למה לא? זה באמת מנהג יפה. החמאתי. הוריי גם הם נהנו מהרעיון וכסף לא חסר, קבענו שניפגש במסעדה. אולי בגלל שהייתי מארח הערב, עדיין לא עלה בדעתי שההתנהלות לא תקנית, ולמרות זאת, זחל מעיק קרסם בתוכי. בסוף האירוע הבנתי שלא נהניתי. במובן מסוים הייתי על תקן שליח וספונסר בו זמנית, לדאוג לניירות הניגוף שעזלו, להביא להם את פחיות השתייה, לבקש מזלג מהמלצר, ועוד מיני מטלות שנדרשתי לבצע על מנת לזרז הליכים, כשלא הייתה להם סבלנות להמתין עד שיפנו המלצרים לשרתם, או שבמקרה שאני לא הבנתי, זו הייתה דרך שפלה להביע זלזול. למחרת סחב אותי יותם לחצר האחורית. איך הולך לך עם הפרויקט בהיסטוריה? שאל ישירות. בסדר? עניתי. ומיד הוספתי. כנראה היום אני אסיים. יפה. כן? הגבתי בחיוך קל. בעבר שנאתי שיעורי היסטוריה. מאז שהתחלתי ללמוד כאן, החוויה שונה. כנראה שזה בגלל החיבור לארץ. בשניות הבאות הובכתי קשות. מסתבר שלא מעניין אותו יותם רומן ההיסטוריה שלי. אני צריך את הפרויקט שלך. תדאג לסיים אותו עד מחר, אני צריך להספיק לעבור עליו. למה אתה צריך את הפרויקט? תדאג שעבור איתו את ה-90%? הוא לגמרי התעלם משאלתי. לא מצאתי מילים. שתיקת האלם שלי כנראה ערכה יותר מהמקובל. יותם הקיש באצבעו עם הגודלו מול עיניי. התנערתי. לא נראה לי. מה זאת אומרת? אני מוכן לעזור לך עם הפרויקט, אבל לא בצורה הזאת. התנגדתי. מחר בבוקר ניפגש כאן. זאת הייתה התשובה שלו. ומול גבו המתרחק, חשבתי על המנהג שלו לומר רק מה שהוא רוצה. למחרת הגעתי כרגיל, עם פקל בית ספר מלא, נעדר פרויקט היסטוריה. הסתובבתי לאחור, יותם היה מאחוריי. הבאת? לא, עניתי באופן ברור. יותם המשיך ללכת לצידי עד שנכנסנו לכיתה. ואז זה התחיל. כנראה שהם נרמזו מיותם, כפי שהבנתי בהמשך, שכך הם פועלים. הנחתי את התיק. במתלה השולחן התאמתי את זווית הכיסא באופן אידיאלי לישיבה. ברגע האחרון, שני חברים משכו את הכיסא לאחור. אני נפלתי ונכבלתי בראשי מקצה מושב הכיסא. נבהלתי. זכרתי מקרה של ילד שמת כתוצאה מתעלול דומה. מה נראה לכם שאתם עושים? נעצתי בהם עיניים מבועלות. הם חיכו אותי בלעג וכל הכיתה צחקה. זה היה רגע שנפגעתי, אבל עדיין הייתי אני בשליטת עצמי. החזרתי את הכיסא למקום והתיישבתי, מכין את הספר וכלי הכתיבה לשיעור הקרוב. המים נשפכו ישירות על הספר שלי, יצרו סביבו שלולית שקופה. הרסת לי את הספר! זעקתי באימה לחבר שהמשיך ללכת כאילו לא הוא החזיק רגע לפני כוס מים שהפכה את הספר שלי לנייר ספג. תפסתי את הספר ומיהרתי אחריו. מה אתה מתכוון לעשות עם זה? נפנפתי מולו עם הספר. מה אני אמור לעשות עם זה? התמם. תגיד לי אתה זה שנשפך לו מים על הספר שלי, אתה זה שצריך לקחת אחריות על כך. המבט הלועג היה כל כך שקוף שגרם לי להבין, זה היה בכוונה. אני לא יודע, אולי תגיד למורה? פרץ צחוק יודע כל הד בכיתה. כאן כבר התחלתי להרגיש גרוע ולקלוט שתהליכים שליליים מתהווים בכיתה ואני באמצע כל זה, אבל מה קרה ואיך פתאום הפכתי לסנוע הכיתה? זה שמתעללים בו, עוד לא קישרתי. אם לא תהיה ברירה, זה מה שאעשה. הבהרתי את עמדתי וחזרתי למקומי. יותם התקרב והתיישב לידי. נו, אני מחרת, אל תשכח, הייתה זו הזהרה שלא שמתי אליה עדיין. מי אמר ששכחתי? עדיין הייתי עצבני. אני לא מתכוון להביא.
הוא טפח על שכמי בזמן שאני כעסתי, זה רק גרם לי להיות זעוף יותר. בשיעור, הראיתי למורה את הספר לאחר ששאל אותי למה אני לא עובד כמו כולם. לא פירטתי. חשבתי שעדיף כך. צדקתי. לימים הבנתי עד כמה חסר תועלת היה זה לערב את המורים. הילד הקודם בכיתה, שסבל מבריונות, עזב אותה כמעט, שבר כלי, אבל לא ניתן היה להוכיח את מה שטען. הכיתה הייתה מאוחדת בשתיקתה, ודבר לא קישר ליותם, שהיה זהיר כמו עכשיו. חוץ מזה, אביו היה שופט. כבוד, יראה, שוחד, זה שם משחק החיים. במשך אותו היום חברים התרחקו ממני, חוץ מיותם, אבל דווקא איתו לא רציתי להתרועע, חשדתי. למחרת, יותם חיכה לי בשער בית הספר. נו? לא הבאתי. אני לא מתכוון להביא. היבטתי ישירות על הדרך, מפחד לא לומר את המילים אם אתקל במבטו של יותם. ואני יודע שבגללך כולם מתרחקים ממני, הוספתי במהירות. הפעם יותם לא ליווה אותי כמו אתמול. הוא נטש באמצע הדרך לכיוון קבוצת חברים שהסתודדה על הדשא. בהפסקה קיבלתי את השכמת המציאות הראשונה בחיי. אין צדיק בסדום, חשבתי לאחר ששמחתי על שני חברים, אותם החשבתי לבלתי מזיקים בעליל. לאחר שיצאנו לנשום אוויר, איכשהו מצאתי את עצמי בחצר האחורית של בית הספר. מופתע התבוננתי בקבוצת התלמידים הגדולה שהתקבצה שם. יותם ישב בצד על סלע מלאכותי. הסתבכתי? עד כמה? הייתי אמור לגלות זאת בקרוב. רק דמיינו כמה יכול לסבול ילד שכל בני כיתתו נוהים אחר דמות סמכותית ונערצת, וגם אם לא, חוששים לומר דעתם בקול. שמה יסבלו גם הם מנחת זרועם של חבריהם, או ממבט קר רוח ומעורר חלחלה, מהאופן בו העביר יותם את דבריו ללא מילים, וכל היתר ידעו לשמוע זאת היטב. אני לא יודע איזה סטאז' הם עברו, ומי לימד אותם להכאיב ללא סימנים. עם זאת, דידדתי עם רגלי הכאובה לעבר הכיתה. חשבתי שאני חזק, אבל זה מפני שמעולם לא התמודדתי עם משברים. אני מודה, חיי, עד היום, היו על זעירי דפנה. מתבייש עוד יותר לומר שנשברתי והבטחתי ליותם שמחר אביא לו את הפרויקט. מאותו יום בית הספר היה מבצר אסירים שקלה את משמתי. הבקרים רדפו אותי, הרילות התלו בי, חלומות בעתה שחדרו למבצרי האחרון מחצו את שאריות שלוות נפשי. אתם בוודאי רוצים לשאול למה לא פניתי לעזרה? וכאן אני נאנח. היה לי למי לפנות. היו לי הורים תומכים וחזקים. אבל מה? יותר מדי חזקים. אבי היה בעל אופי מנטלי חזק, סמל לעוצמה. הוא בז לחלשי אופי ושנא הפגנות חולשה. לא העזתי לגרום למי שהערצתי להתאכזב מבנו, בכורו. אני לא יודע מה איתכם, אבל אנשים בעלי תכונות אופי כמו יותם, אני לא פוגש כל הזמן. חצי שנה אחרי שהכל התחיל, הגיע לכיתתנו יותם 2. אותו קור רוח, אותה עוצמה שקטה, אפילו אותו מבט. התכווצתי. יותם 1 היה יותר מדי בשבילי. החמיצות שלי הייתה לשווא. אופק, אלו הוא יותם 2, היה שער הגאולה שלי. מבהיל כמה שתכונות האופי של אופק ויותם היו מקבילות, ועם כל זאת, היו שניהם הפכים גמורים. בעוד יותם היה בעיניי לסמל הרוע והעריצות, אופק רדף צדק ולא סבל התאמרויות. לחברים לא לקח זמן להבין ששחקן חדש נכנס לזירה, וכן יכולות פיזיות בהחלט יכולות לעזור. אף אחד לא העז לזמן תיגרה עם אופק. ועם יותם ידע אופק להתמודד, באופן שהחליש את מעמדו, חברים החלו עט לגלות את עצמם וחירותם מחדש. וההיררכיה שתפסה בכיתה התפוררה בהדרגה אך בעקביות. אך לפני שכל זה קרה, אופק שתפס מהר מה קורה, חתר לחברתי. בתחילה הייתי חשדן, ובצדק, אך עט הכנות פילסה לה הדרך. הוא הזמין אותי לביתו, הכיר לי את הוריו ומשפחתו, ובהמשך גם חשפתי בפניו הכל. כל מה שלא יכולתי לספר לכל מי שיכל לעזור. עליו שמחתי. הוא ביקש ממני לשוחח עם אבא שלו. בתחילה התנגדתי. כל הרעיון לשוחח על כך עם סמכות הורית הרתיע אותי עד דמעות ויותר. לא התחרטתי שהסכמתי לבסוף. סיפור חייו של אבא של אופק דמה לשלי. גם הוא סבל מחרם ובריונות על ידי חבר כיתה. גם הוא נצרב, נשרף ונאכל. הוא חלק איתי מסקנות והוביל אותי לתובנות. אבא של אופק היה מטפל בחסד עליון. את המקרה שלו הוא מנעף לסייע לאלו הזקוקים לו, ורבות הנפשות שהציל. כמוני. אבא של אופק עודד אותי להירשם לאחד מחוגי אומנויות הלחימה. הוא האמין שזה תורם. אחרי שהתחלתי, האמנתי בכך גם אני. הלום חיי, ניפוץ אלילי, קרה שנה אחרי שהכל התחיל. אבי מצא את מחברת הזעקות שהעברתי לכתב קצת אחרי שהכל התחיל.
נכנסתי לחדר בדיוק כשהוא סיים לקרוא את המכתב להורים שכתבתי ברגע של משבר קשה מאוד. פעם ראשונה שזיהיתי באבי סדקים של חוסר ביטחון. לא סדקים, שברים. מעולם לא ראיתי אותו כך. חיוור יותר מהדף ונידף יותר מהרוח. לא ידעתי לקרוא את המבט בעיניו. ישבנו שנינו אחד ליד השני ולא הוצאנו מילה דקות ארוכות. לבסוף הוא ביקש שאספר לו. שיתפתי אותו. כבר הייתי במקום אחר. אופק ואביו עשו עבודה שקטה ועצימה. הם גם קיימו את הבטחתם שלא לשתף אם לא יהיה מוכן. כשאבא שמע על אופק ואביו, נבהלתי כבר ממש. דמעות זלגו מעיניו, גופו רטט, הוא ממש בכה. האיש החזק, שלא חשבתי שיוזיל דמעה עד הקבר, ממש התייפח למולי. לא העליתי בדעתי מה מצפה לי, איזה זבנג אני הולך לחטוף. יומיים אחרי, אבא שלי ביקש לדבר איתי. הוא היה רציני, ובאופן שלא אופייני ראיתי עליו שהוא מתקשה לדבר. הוא סיפר לי על אביו של אופק, על ההתעלויות שהוא עבר, לא חשפתי שאני כבר יודע. הוא כן חידש לי על סיטואציות נוספות אליהן לא הייתי מודע. את המעלומה הבאה לא צפיתי, ולא ידעתי איך לספוג. מסתבר שהילד שהתעלל באביו של אופק היה לא אחר מאשר אבא שלי. התביישתי. כאבתי כאב היום. איך יכול להיות שאבי יתנהג כמו יותם? לא יכולתי לקבל זאת. לא רציתי. הרגשתי כאם פנימי אמיתי, בחזה. תפסתי בחולצתי, ראיתי את המבט עם הכאב האינסופי לתגובתי. והבושה של אב מבן, אני לא מאחל לאף בן לחוות. לא הלכתי לבית ספר. לא הייתי מסוגל לעמוד מול אופק, להסתכל בעיניו. גם כשהתקשר דחיתי את השיחות. מספר ימים לאחר מכן, הם הגיעו. אופק ואביו. ישבנו, דיברנו, פתחנו הכל. אבא של אופק הבהיר שאין שום קשר בין העבר שלו לביני, ושמזמן הוא הצליח להגיע לנקודה שנקטע ממנו כל משכב שלילי מהעבר. הפתעת הערב הייתה שהוא ידע מי אני ומי הוא אבי. הוא קל לי, מאוד. היום אני כותב את הדברים בנימה שזורה בהומור קל, אבל בזמן האמת היו הדברים רחוקים מלהיות קלים וזורמים כפי שמובאים כאן על הכתב. אני ואופק חברים טובים, אבל מה שמפליא באמת הוא איך אבי מצא באיחור ידיד הנפש את אביו של אופק.